מתחילים את ההרצאה השביעית בסדרה, אני חושב, לפי הקהל הזה, סדרה מוצלחת של השנה. בטייטל, בעצם הדבר היחיד שקופץ לעין, שקושר אותנו לפיזיקה, זה השם, איינשטיין. אבל מרצה, מה? וגם הולוגרמות, נכון. ועדיין... הרצאה בפיזיקה שתינתן על ידי פרופסור אשל בן יעקב, שהוא מרצה בחוג שלנו, בעבר נשיא החברה הישראלית לפיזיקה. והאמת היא שאני אתן לו להקדים על הנושא עצמו ולא אספר לכם סיפורים. יש לנו עוד 5 הרצאות, כולן פנטסטיות, אז כולם מזמינים, מוזמנים להמשיך באותה נוכחות כמו שעד עכשיו. מה נגמר הסמסטר? הסמסטר נגמר. שמחה. אנחנו שמים את זה? על העניבה. העניבה פה? כן. אוקיי. ערב טוב, ברצינות. טוב, ערב טוב לכולם. אז כמו ששמעתם, צהריים טובים. אתם רואים שאני רגיל לתת את זה בערב בדרך כלל. אני מקווה שזה יהיה שונה הפעם, כי זה בצהריים. חשבתי די הרבה מה הנושא שימשוך קהל רחב, אז תמיד תמהיל של איינשטיין ומוח והולוגרמות נשמע כתמהיל מוצלח, אבל מעבר לכך, אנחנו נראה שהתמהיל הזה אפילו אמיתי. מה שאני רוצה לעשות בהרצאה הזאת, לקחת אתכם למסע, מתוך הנחה שאין ידע מוקדם, מה אנחנו יודעים ומה אנחנו לא יודעים על המוח האנושי, זה יהיה די פשוט, כי למרות המאמץ האינסופי שמשקיעים בחקר המוח, רשתות עצביות וכך הלאה, אתם תראו שהשאלות הבסיסיות, איך בעצם המוח עובד, איך נשמר מידע במוח, איך מבוצע תהליך עיבוד מידע, מה זו חשיבה, מה זו יצירתיות, האם המוח הוא מעבר למחשב, האם אנחנו יכולים לשפר זיכרון, האם אנחנו יכולים לשפר יצירתיות, מה אינטליגנציה, כל השאלות הבסיסיות האלה הם עדיין ללא פתרון. אנחנו יודעים המון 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 פרטים. מי שרוצה כפיזיקאי להיכנס לנושא, הוא יתקל בהרים הרים של חומר בספרות. לכן מה שאני רוצה לעשות פה זה לקחת אתכם לנקודת מבט אחרת, נקודת מבט של פיזיקאי שמסתכל על המוח ממבט מערכתי, ואיינשטיין ישמש אותנו כמורה דרך. מורה דרך בשני מובנים. מובן אחד, נשאל את השאלה, מה היה מיוחד במוח של איינשטיין, שאפשר לו לעשות מה שהוא עשה? האם כל אחד מאיתנו בעיקרון יכול היה להיות איינשטיין? או שהיינו צריכים להיוולד מוטציה עם איזשהו מוח, עם דפקט או איזשהו שינוי, כדי שנוכל להיות איינשטיין. הפן האחר של איינשטיין כמורה דרך לעבודה שנעשה, או למסע הזה שנצא אליו, היה העיקרון המאוד יפה שאיינשטיין עבד לפיו, וזה כאשר אנחנו מסתכלים על משהו מורכב, אנחנו צריכים לעשות מאמץ לפשט את זה, ככל האפשר, וכמובן לא יותר מזה. ואנחנו נראה איך הדברים האלה באים לידי ביטוי. טוב, אז לאלה מאיתנו שלא מתמצאים במוח או בפרטים, אז רק בקצרה, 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 קצת על המוח האנושי, זה המוח שלנו. הוא שוקל בערך 1.5 קילוגרם. המוח של איינשטיין היה יותר קטן ממוח רגיל, הוא שקל משהו כמו 1.3 קילוגרם. יש לנו אזורים שונים במוח, שכל אחד יש לו תפקיד שונה, זה אנחנו כבר מבינים. יש לנו אזור של שפה, תפיסה מרחבית, שיווי משקל וקואורדינציה, פונקציות קוגניטיביות וכך הלאה. איינשטיין בנושא של שפה לא היה מי יודע מה, אתם שמעתם את הסיפורים. תפיסה מרחבית הוא היה כנראה מאוד מוצלח. מבחינת קואורדינציה, גם לא ניחן ביתר כישורים, כל ימיו הוא לא הוציא רישיון למכונית. אז היו לו גם הרבה מאוד בעיות מעבר ליתרונות שהיו לו. זה פחות או יותר המבנה הכללי של המוח, ואנחנו רוצים להבין מה קורה פה. למה? אז בואו נצא למסע. כאשר איינשטיין מת, הוא השאיר הודעה, הוראה, שלא השתמשו במוח שלו למחקר. לא ברור למה.
אולי הוא לא רצה שנגלה את הסוד, אולי הוא היה צנוע, למרות שלא ידוע כבן אדם צנוע. יכול להיות שהוא השאיר את ההוראה כדי לעודד אנשים כן לחקור את המוח שלו. בכל אופן, המנתח אחרי המוות שעסק בניתוח, הפתולוג, גנב את המוח של איינשטיין, שמע אותו במשך הרבה שנים בצנצנת, כנראה בפורמלין, בסוד, הוא די נדד עם המוח הצנצנת הזו ממקום למקום. בסופו של דבר הוא החליט לתת לאנשים לחקור, יכול להיות שהוא חיכה עד שהמדע יתקדם. חילקו את המוח להרבה חלקים וניסו להבין מה זה. כאשר אנחנו מחלקים את המוח להרבה חלקים, ככל שאנחנו מחלקים אותו יותר, אנחנו מבינים פחות. כי אם אתם תיקחו את המוח ותחלקו אותו קצת, אתם תראו שהוא לא שונה בהרבה ממוח של הפרימטים. אם תמשיכו לחלק אותו, תראו שהוא לא שונה בהרבה ממוח של יונקים ברמה הנמוכה. אם תמשיכו לחלק אותו עוד, אנחנו נגיע לתולעים וכך הלאה. Okay? המוח, זאת תמונה מלמעלה של המוח של איינשטיין. עכשיו אנחנו עושים artist concept וצוללים פנימה לתוך המוח. זה מה שאנחנו רואים. כשאנחנו מסתכלים פנימה, פרט לארגון הכללי המרחבי, אנחנו רואים ברדק אחד שלם. יש לנו פה המון המון תאים שהם כולם שולחים זרועות, אלה תאי עצב ששולחים זרועות ומתחברים לתאים אחרים במבנה שמבחינה הגלובלית נראה מסודר, אבל בבחינה שראינו קודם הוא לא מסודר. זו דוגמה לנוירון, תא עצב. אתם רואים שהם שולחים שלוחות, כל נוירון שולח שלוחה אחת מרכזית שזה אקסון שעובר למקום אחר והוא מתחבר לנוירונים אחרים. כדי לקבל מושג על המורכבות, יש לנו במוח 100 ביליון תאי עצב. כל אחד מהם מחובר למערך 100 אלף תאים אחרים. זה פחות או יותר המורכבות. בעבר, בהשפעה של המחשבים, חשבנו שהדבר הזה זה איזשהו מחשב על שמחובר באופן קבוע. היום אנחנו מבינים שזה לא כך. המוח כל הזמן משתנה. הוא משתנה בהתאם לעיבוד המידע שאנחנו מבצעים, בהתאם למה שאנחנו אוכלים וכך הלאה. איך הוא מבצע, או ברמה הפשוטה מה קורה? בעיקרון אתם רואים, עובר פולס החשמלי לאורך האקסון, הוא מגיע דרך קשר סינפטי לאחד מהשלוחות של תא העצב הזה, מקבל הרבה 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 פולסים כאלה, המתח על פניו הולך ונבנה, ברגע שהוא מגיע לסף מסוים, הוא שולח סיגנלים לנוירונים אחרים. זאת צורת הפעולה של המוח. הקשרים האלה בין הנוירונים כל הזמן משתנים בהתאם לעבודה. גם קשרים נוצרים וקשרים נעלמים בהתאם לאופן הפעולה של המוח. דיברתי מקודם על כימיה. הדברים האלה משתנים. אנחנו נולדים עם מספר נוירונים קבוע. נכון שיש לנו הרבה מאוד, המספר הוא קבוע. ואז הוא הולך ודואך. כל פעם שאתם שותים כוס יין, או אתם שותים 100cc של אלכוהול, אתם הורגים 100,000 תאי עצב. זה לא אומר שאתם צריכים לחשוש משתייה, אתם עדיין יכולים לשתות, כי כדי להרוג את כל הנוירונים שיש בראש, אתם צריכים לשתות בערך שתי חביות של יין ליום. יהיו לכם בעיות אחרות מהדבר הזה, לא פגיעה במוח. הנקודה הכן חשובה היא, שהעובדה שהמוח משתנה בהתאם לקישוריות נותן לנו רמז שאנחנו כן יכולים לשפר את הזיכרון ולשפר את החשיבה ולשפר יכולות אחרות של המוח. כי ככל שאנחנו מפעילים את המוח יותר, במובן מסוים דומה לשרירים, המוח משפר את היכולות שלו. הוא בונה קשרים נוספים בין תאי עצב. אבל המורכבות הזאת הולכת והגדלה. אם אנחנו ממשיכים הלאה, אנחנו מגלים, וזה דבר שהתגלה רק לאחרונה, וזה אחד המסרים הבסיסיים בהרצאה, בעצם אנחנו התעלמנו במשך, אפשר להגיד, 50 השנה האחרונות של מחקר המוח, מאחד או קבוצה של שחקנים שהיא קבוצה מרכזית בפעולת המוח, ורק עכשיו אנחנו מתחילים להבין את זה. ואלה נקראים תאי גליה. גליה באה מהמילה גלו, מדבק. אם אתם מסתכלים על המוח האנושי, אחד הדברים שמאפיינים אותו, שמספר תאי הגליה
הוא הרבה, יחסית למספר הנוירונים, הוא הרבה הרבה יותר גבוה מאשר בכל יצור אחר. עד עכשיו חשבו שתאי הגליה משמשים רק כאדמיניסטרטורים או שרתים של הנוירונים. זאת אומרת שהתפקיד שלהם היה לספק לנוירונים מזון, לפרק ולפנות את חומרי הפסולת. עכשיו אנחנו מבינים שהם משתמשים בעיבוד מידע במוח, ואחד המסרים המרכזיים לסוף ההרצאה היא שזה אולי אחד הרמזים מדוע פספסנו במשך כל השנים האלה את ההבנה של פעולת המוח. כי להבדיל מהנוירונים שעובדים בצורה מסוימת כמו מחשב, שולחים פולסים חשמליים, תאי הגליה שולחים אותות כימיים, גלים כימיים שמתקדמים, אופן הפעולה שלהם הוא יותר אנלוגי מאשר דיגיטלי. ויכול להיות שכל המבט צריך להשתנות לגבי פעולת המוח. אוקיי, בואו נמשיך קצת הלאה. זאת תמונה, כדי שוב לתת לכם דוגמה של המורכבות. פה אנחנו מדברים על תמונה מצלחת. אנחנו עושים ניסויים שלוקחים נוירונים, מגדלים על צלחת, יוצרים רשתות. מה שאתם רואים כאן זה יחד עם סטודנט פבלו בלינדר והמנחה שלו, דני ברנס בבאר שבע. אתם רואים פה פעולה של ה-level של קלציום במוח. תוך כדי הפעולה משתנים כימיקלים, נותן לכם מושג יותר טוב, כי זה נותן לכם גם תמונה ברגע מסוים של הפעילות של הנוירונים וגם של תאי הגליה. אוקיי, אנחנו מסתכלים על הדבר הזה ואנחנו מנסים להבין איך מתוך משהו כזה, בסופו של דבר, אנחנו מסוגלים, או המערכת הזאת, הקופסה הזאת, מסוגלת לבצע דברים שהם דברים קוהרנטיים. לזכור, לחשוב, לפתור בעיות, להיות אפילו יצירתיים. אוקיי, אז מה מיוחד פה? מה מיוחד במוח האנושי? מה מיוחד במוח בכלל? איך אנחנו זוכרים? האם אנחנו זוכרים בפולסים שהנוירונים מייצרים? האם אנחנו זוכרים במקום אחר? מה הכוונה שאנחנו חושבים? תוך כדי חשיבה, האם אזורים מסוימים שולחים יותר פולסים לאזורים אחרים? איך הדבר הזה מתבצע? מה הבסיס לאינטליגנציה? האם ניתן לשפר יצירתיות? וכמו שאמרתי לכם, הפרדיגמה שהייתה במשך 50 השנה האחרונות, ועדיין היא די דומיננטית, שהמוח האנושי הוא בעצם אנלוגי או אקוויוולנטי למחשב, כמו שאנחנו מכירים אותו, מכונת טיורינג או כל מחשב אחר, אלא שהוא הרבה הרבה יותר מורכב. ואנחנו עכשיו יוצאים למסע, ואני אנסה לשכנע אתכם אם כן או לא. עכשיו, רק כדי לסבר את האוזן, דבר נוסף שעלה, או חלק מהתהליך הזה של בחינה של איך אנחנו חושבים, פרסמו מאמר שעורר עדים מאוד מאוד חריפים ב-1995, הוא התפרסם בעיתון Nature, שבדק, יש לנו אמצעים חדשים להסתכל על המוח, הוא הסתכל על איך פועל מוח של גברים לעומת מוח של נשים, כאשר נתנו גם לגבר וגם לאישה משימה של פתרון של איזושהי בעיה, מאחר ואנחנו פיזיקאים, אולי זה יעניין חלק מכם, בעיה שהיא יותר בעיה אנליטית. המכשיר FMRI, אני אראה לכם תמונות, הוא בודק את רמת הפעילות על ידי זה שהוא מודק זרימת דם. זה functional MRI. מה שגילו זה שאצל גברים, אם אתם רוצים, החשיבה היא ממוקדת או צרה, תלוי איך אנחנו מסתכלים על זה. אצל נשים, החשיבה היא מבוזרת או אסוציאטיבית. אתם רואים שיש פעילות בשתי המספרות של המוח. המאמר הזה זה נראה כמו גימיק למשוך פרסומת, ואני אראה לכם עוד כמה גימיקים. שאלה אם הדבר הזה יכול לתת לנו רמז. כמה שנים אחר כך, בערך 10 שנים אחר כך, בעקבות ההצהרה של נשיא הרווארד לגבי יכולות של נשים, הופיע מאמר בטיים שניסה לטעון Who says a woman cannot be Einstein. הדבר הזה עורר שנה שעברה עדים מאוד חזקים בארצות הברית. אני נתתי את ההרצאה הזאת בבית ספר חמדה, לא בדיוק את זאת, בוורסיה אחרת. תהילה בן גיא, מנהלת הבית ספר, עשתה את התמונה הנהדרת הזאת. אז היה מאוד משעשע, למרות שזה בית ספר, לא יודע אם זה משעשע בעצם, אולי זה עצוב,
בית ספר שהוא מתקדם. לפני שהספקתי להראות את התמונה הזאת, אחד מהתלמידים בכיתה אמר, ברור שנשים לא יכולות להיות איינשטיין. זה היה משעשע במובן הזה שאני אראה לכם בסוף ההרצאה, אחד הסודות של המוח של איינשטיין הוא שהקשר שלו בין שתי המספרות היה יותר דומה לאופן של הקשר אצל נשים מאשר אצל גברים. לכן הייתה לו חשיבה יותר אסוציאטיבית. טוב, זה מיסטר איינשטיין, התמונה המפורסמת שלו, שהוא רוכב על אופניים, כדי להוכיח שבכל זאת היו לו יכולות קואורדינציה מסוימות. הוא כן הצליח ללמוד לרכב על אופניים. מה? 10 שניות לזמן הצילום. כן, רואים אותו שהוא קצת מפוחד מהסיבוב. אבל הוא גם ניגן על כינור, ויצא לי להכיר מישהו שהכיר אותו מנגן, שאמר שהכישורים שלו כנראה גם בנגינה בכינור לא היו מי יודע מה. אבל בכל אופן, זה איינשטיין, רוכב על אופניים, ואולי בגלל זה הוא החליט שצריך לפשט את הדברים ככל היותר, אבל לא יותר מזה. זה רעיון נהדר. כל אחד מהסטודנטים לפיזיקה חייב להכיר את הרעיון. רק הוא לא אמר לנו דבר אחד, מה זה ככל היותר ומה זה נקרא לא יותר מזה. הוא הוכיח שהוא גילה את הסוד איך לעשות את זה בכמה מקרים, אבל הוא לא אמר לנו מה המתכון, והסיבה היא סיבה מאוד פשוטה, אין מתכון. פה נכנס הפן של היצירתיות. אנחנו כן יכולים אבל לקחת את מה שהוא אמר ברצינות, ולפשט את זה עוד יותר, ולראות באיזה מידה אנחנו יכולים לעשות איזושהי אנלוגיה לפעילות המוח. מה איינשטיין אמר לנו בעצם? זו ורסיה מאוד מאוד פשטנית, כל הסטודנטים לפיזיקה פה, לא לצטט את זה בשום אחד מהמבחנים שתעשו, כי אתם לא תקבלו נקודות. אוקיי? מה שהוא עשה, זה עשה דבר מאוד פשוט. קודם כל הוא אמר לנו שזמן ומרחב צריך לחבר אותם יחד, וכתוצאה מזה הוא גם אמר לנו, לא תוצאה ישירה, שאנרגיה ומסה בעצם הם שני פנים של אותה מהות, נהיה טיפה הגדרה פילוסופית, זה הוא עשה ביחסות הפרטית, ואז הוא הלך צעד אחד הלאה, הוא אמר לנו שבעצם אנחנו צריכים לחבר את המרחב זמן שמתקן כאשר יש אנרגיה מסה. הדבר הנחמד הוא על בסיס מה הוא אמר את הדברים האלה. הוא עשה את זה על סמך הנחות מאוד מאוד פשוטות. המוטיבציה הייתה הדואליות של חלקי גל, מהירות האור קבועה ועקרון האקוויוולנציה. אלה מכם שלא למדו יחסית כללית, עקרון האקוויוולנציה הוא דבר מאוד פשוט. הוא אומר שאם אתה יושב בתוך חדר שנמצא על פני כדור, כמו כדור הארץ, שיש כוח משיכה, אתה לא יודע אם זה המצב שלך כאשר החדר סגור, או שאתה נמצא במעלית שמועצת בתאוצה קבועה. הפירוטכניקה לא הייתה מי יודע מה, אבל מעלית שמועצת. על סמך זה הוא הגיע למסקנות מאוד מאוד מרחיקות לכת. פחות או יותר שינה את כל האופן שבו אנחנו מסתכלים על העולם. מאז שהוא עשה את הדברים האלה, האופן שבו אנחנו תופסים את המציאות השתנה לחלוטין. בואו נלך למוח. מה שאני רוצה לעשות זה תרגיל מאוד מאוד פשוט. מציג לכם כמה שעשועים שמראים בכל מיני חידונים, או אם אתם רוצים ברשת יש הרבה שעשועים כאלה. אני רוצה לשאול את עצמנו, האם השעשועים האלה הם רק בגדר שעשועים, או שהם יכולים לתת לנו רמז? רמז למה? רמז לכך שאצלנו גם זמן ומרחב חייבים להיות מחוברים יחד בפעילות של המוח. זאת אומרת, העובדה שכך אנחנו הגענו לתפיסת המציאות בעצם קשורה למשהו בסיסי באופן שבו המוח עובד. והדבר שאקוויוולנטי לאנרגיה, כי אנחנו לא מדברים על אנרגיה, זה הקשר בין קורלציות ובין אינפורמציה. זה אחד הנושאים שאולי יהיו הכי מרכזיים בהרצאה. ההנחות הן הנחות גם כן פשוטות מאוד. ההנחות שאנחנו אומרים הן שעיבוד המידע הוא לא רק דיגיטלי. אם הוא היה רק דיגיטלי, לא היינו יכולים לקבל את זה. הוא עיבוד מידע שהוא גם דיגיטלי וגם אנלוגי. כמו שאמרתי לכם, גלים כימיים שמתפשטים במוח.
ומהירות העברת מידע היא מהירות מקסימלית. יש לנו מהירות מקסימלית שבה אפשר להעביר מידע מנקודה לנקודה. המהירות הזאת במוח וכמעט כל יצור שהוא היא בערך 1 מטר לשנייה. יש לנו גם אלה שאוהבים, הזנחנו את הקוונטים, יש לנו גם יחידת זמן מינימלית שזה בערך 1 מיליסקנד, שזה רוחב הפולס החשמלי שאנחנו מייצרים. ועקרון האקוויוולנטיות, המנסה גיד שהדברים האלה, קורלציות מידע, מרחב זמן, הדברים האלה משתלבים יחד, אנחנו יכולים לפצות קורלציות לחוסר אינפורמציה, כך הלאה. בואו נראה קצת מהרמזים, אשליות אופטיות. מה שאנחנו רואים פה, כמה מכם מכירים את זה? אוקיי, אז זה טוב, אלה לפחות שהיו בקורס שלי. צריכים להכיר את זה, קרוב את זה. אוקיי, אז מי שלא מכיר את זה, אני שמח שאין הרבה שמכירים. זו דוגמה מאוד פשוטה שאנחנו מייצרים קורלציות על פני משטח דו-ממדי, וזה קשר בין קורלציות ובין מרחב. מה שאנחנו רואים פה זה עיוות, כאילו המשטח נראה תלת-ממדי. וכמו שאמרתי שוב, השאלה אם יש פה, מה שאנחנו מנסים לטעון, זה האם יש פה משהו שהוא בסיסי מאוד למוח, או לא. אתם רואים, זה ריבוע שלם, ואנחנו שמים, זה בעצם הקווים האלה הם קווים ישרים. פה אנחנו רואים הקשר בין קורלציות ובין זמן. הנקודות השחורות שמופיעות ונעלמות, הן לא נמצאות, זה לא סרט. זה אפקט של המוח שלנו. בעצם מה שאתם רואים פה הם ריבועים שחורים עם קווים לבנים, זה מה שקורה. ואתם רואים את הנקודות שמצטות, זה קורלציה וזמן. אנחנו יכולים להראות עוד דבר של קשר בין דינמיקה ובין קורלציות. מקווה שרובכם רואים שהגולים האלה מסתובבים. כמה מכם רואים שהם מסתובבים? אוקיי, לפחות חלק. חלק אחרים כנראה צריך לבנות את המוח. אחרת, זה שוב מראה קשר בין קורלציות ובין זמן. עוד דבר אחד, זו תמונה מפורסמת של דלי, והתמונה הזאת, אני שיחקתי איתה קצת, היא כמו שהיא. התמונה הזו של דלי בעצם תראה לנו מה קורה למוח האנושי כאשר יש לנו פחות מידע, שאנחנו מפצים את זה על ידי מידע שיש בפנים, ומשתמשים במידע אגור כדי לבנות קורלציות. מה שאתם רואים פה, רואים את הבחורה או אישה, רואים את השמיים, רואים את הבלוקים וכך הלאה. הרי אנחנו רואים את הפרטים, אנחנו מתמקדים בפרטים. עכשיו, מה שנעשה, נטשטש קצת את התמונה, בואו נראה מה אנחנו רואים. פשוט הוספתי רעש לתמונה, ועכשיו העין שלנו תופסת כבר הדמות של פנים. וזה באמת לינקולן, זאת התמונה המקורית שהייתה. עכשיו אנחנו רואים גם את לינקולן וגם את הבחורה. מה שדלי עשה, לקח את התמונה הזאת, עשה לה פשוט חלוקה לריבועים. אני רימיתי אתכם קצת, כי אני יוצאתי את שני הריבועים האלה מהתמונה הזו. עשיתי אותם בשחור, כדי שיהיה פחות קל לראות את לינקולן בתוך התמונה. אז שוב, מה שאנחנו למדים מזה, או שאלה שעשועים גרידה, או שזה רמז למשהו עמוק. כשאנחנו לוקחים משהו, מטשטשים את הפרטים, המוח משתמש במידע שקיים, הוא מחפש כל הזמן למצוא קורלציות בסביבה. אנחנו חושבים על זה, זה לא פלא. כי כדי להתקיים, אנחנו מסתכלים על העולם החיצון, ואנחנו רוצים לבנות או להבין מה קורה מבחוץ. ולכן המוח שלנו, יצורים אחרים, הוא פרוגרמד למצוא קורלציות. עכשיו, ההנחה שאנחנו עושים היא הנחה הבאה, מאוד פשוטה, יכול להיות שיש לי פה עוד דוגמה, אוקיי. אז ההנחה שאנחנו עושים היא הנחה מאוד פשוטה. אם באמת המוח בנוי כדי לזהות בסביבה דברים שהם קבועים, וקורלציות בין אירועים שונים שישנם, ווריאציות במה שמתרחש, יכול להיות שבכלל אופן הפעולה הוא נמצא בתוך מרחב אחר ממה שאנחנו מסתכלים עליו. כשאנחנו מסתכלים על הפעילות המורכבת הזאת של הנוירונים, ומנסים להבין האם יש לנו קידוד אינפורמציה בתוך הטיימינג של הירי, בתוך הרייט של הירי, וכך הלאה, אולי אנחנו בכלל לא מחפשים במקום הנכון.
זה הרמז, רמז מאוד מאוד פשוט. שאלה היא, אם אנחנו מניחים הנחה כזו פשוטה, ומניחים שהמוח באמת עובד במרחב של קורלציות, הקורלציות זה אומר קורלציה בין ירי של נוירון אחד לירי של נוירון אחר, אוקיי? זה המקום שבו אגורה אינפורמציה. השאלה היא, איך אנחנו מנסחים את זה מתמטית? איך אנחנו בודקים את זה? ואם אנחנו בודקים את זה, איך אנחנו בונים תחזיות לבדוק מה באמת יהיו פרדיקציות חדשות, ולסופו של דבר לנסח עקרונות כללים? זה מה שלמדנו בפיזיקה. זה אופן העבודה שלמדנו בפיזיקה. אנחנו בפיזיקה מרשים לעצמנו לקחת דברים מאוד מאוד פשוטים, ועל סמך הדברים הפשוטים, לנסות ולהניח הנחות שלפעמים מרחיקות לכת. אנחנו שומעים כתלמידים בפיזיקה על המקרים שהצליחו, כי הם נשארים בהיסטוריה. יש כל הזמן הרבה מאוד מקרים שאנחנו לא שומעים עליהם, כי הם לא הצליחו. אבל מה שכן, כדי להצליח, אתם חייבים לעשות את זה, וחייבים חלק מהדברים שלא לומדים בפיזיקה, ואני מרשה לעצמי בצהרי יום גם לדבר קצת על מושגים כאלה לקראת העבודה של מחקר, אחד הדברים שלא מלמדים אותנו, או אפילו מלמדים אותנו לעשות דברים הפוכים, לא מלמדים אותנו להשתמש באומץ אינטלקטואלי. בטח לא במבחנים, נכון? אתם לא רוצים למצוא פתרונות חדשים לבעיה שיש לכם במבחן. אוקיי. או שלא תשרדו אחר כך להשתמש ביכולות האלה במחקר. טוב, אז זה רעיון המוח האלגמי. מה שאנחנו אומרים, אנחנו אומרים דבר כזה, שיש לנו קורלציות בין הנוירונים השונים או בין אזורים שונים במוח, ועכשיו אנחנו בונים מרחב גדול של קורלציות, אנחנו ננסה להבין מה זה המרחב הזה. מרחב הגדול, תחשבו שיש לנו N נוירונים, או מספר קטן, נגיד 100 נוירונים. אם אנחנו מסתכלים על הקורלציות בין כל שני נוירונים, אנחנו מקבלים מרחב של 100 ממדים. מרחב של 100 ממדים כזה הוא דבר שהוא מאוד מאוד מסובך. כדי שאפשר שיהיה סדר בדברים, חייב להיות איזשהו ארגון במרחב הגדול הזה של ה-N ממדים, וזה הרעיון של ההולוגרמות. אז בואו אני אזכיר לכם מה זה הולוגרמות, כדי שננסה להסביר את זה יותר טוב. טוב. סליחה, איכשהו התחמקה, שמחה ירוג אותי, כי אמרתי לו שכל אתה פה, המצגות התערבב פה הסדר, ואנחנו נקפוץ תכף למוח להזכיר מה זה הולוגרמה, אחר כך תעשה עיבוד. בסדר, זה בסדר. עכשיו זה בסדר, עכשיו זה בסדר. לא נורא, לא נורא. לא, לא, לא. תעזוב, חבל. איזה היית? טוב, נחזור לזה אחר כך. אני אחזור לסדר הרגיל. היה צריך לעשות את ההרצאה לפי סדר קבוע, אז נשכח, אני אחזור לדבר הזה שוב יותר מאוחר. אנחנו חזרנו לסדר הרגיל. טוב, עכשיו אנחנו צריכים למהר. אחר כך אני אסביר מה הרעיון במוח הולוגרפי. עכשיו אנחנו רוצים למהר. יש שיטות שונות לעשות פרובינג או להסתכל על המוח. אנחנו נסתכל עכשיו על מקרה אחד מסוים שאנחנו עושים הקלטות ישירות מהמוח כדי לבדוק את הדברים האלה בצורה ישירה. והסיפור הזה הוא סיפור עצוב, זה סיפור של אפילפסיה, אני אעבור על זה מהר מאוד. 1% מהאנשים סופלים מאפילפסיה, בערך 30% צריכים לעבור ניתוח. במקרים הקשים, קשה לזהות מה מוקד האפילפסיה, מה שאנשים עושים, צריכים ממילא בניתוח לפתוח את המוח. כדי לבצע את הניתוח, לכן מה שעושים, פותחים את הגולגולת קודם, מניחים שריג של רשת של אלקטרודות על המוח, ומקליטים את פעילות המוח למשך שבוע עד 3 שבועות, כדי לקבל מושג טוב יותר, איך או מה הסיבה, מה המיקום של המוקד, מה הסיבה וכך הלאה. זה בעצם המקרה היחיד שיש לנו הקלטות ישירות של המוח. מקרים אחרים בעיה יותר פשוטה, משתמשים באלקטרודות חיצוניות על הגולגולת, ואפשר לזהות את המיקום של המוקד. זה המצב, אתם רואים שמניחים גריד, שריג של אלקטרודות על המוח, או הסירו, זה מקרה מאוד קשה שהסירו את כל החלק הזה, ושמו הרבה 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 אלקטרודות, ומקליטים את הפעילות. אתם רואים,
זה המצב, מצב לא יפה, אבל אחר כך שאלו אותי פעם שאלה, לא משאירים את הבן אדם כך למשך 3 שבועות. מחזירים את הכפת ומקליטים, מה שאתם רואים מכל אחת מהאלקטרודות, יש לנו פה את הפעילות. רואים? מסתכלים על הפעילות. מה שאנחנו מקבלים בסופו של דבר, זה מה שאתם רואים פה. אלה טרייסס של פעילות. יש לנו פה הרבה הרבה אלקטרודות, ויש לנו הרבה הרבה קווים כאלה, זה מתח כפונקציה של הזמן. אתם מסתכלים על זה ואתם שואלים את עצמכם, אם באמת הדברים שאני אמרתי נכונים, האם אנחנו יכולים לראות שאנחנו יכולים לבנות איזשהו מרחב של קורלציות? מה זה קורלציות? אנחנו מסתכלים בין ההקלטה של המתח בשתי האלקטרודות, רואים זה המתח, זה מתח, זה מתח, ואנחנו שואלים כמה המתח פה דומה למתח פה. אתם רואים למשל שבין 3 ו-2 הדמיון הוא גבוה יחסית, אבל בין 2 ל-1 ו-3 ל-1 יש דמיון יותר נמוך. כך אנחנו מחשבים את הקורלציות בין כל שתי נקודות. אוקיי? פעם שחשבנו את הקורלציות האלה, אנחנו יכולים לצייר על המוח קווים שמתארים לנו כל קו כזה, הצבע שלו מתאים לצבע של הקורלציות בין שתי אלקטרודות. זאת אומרת, 1 ו-2, 1 ו-3, 2 ו-3. אוקיי? דבר מאוד פשוט, וזה מה שבאמת אנשים מנסים לעשות כיום. אלא מה? כאשר אנחנו מנסים לעשות את הדבר הזה, התוצאה שמקבלים היא מס אחד גדול. זאת דוגמה של תוצאה. בואו נראה לכם את הסרטון הזה, שמראה לנו כל 5 שניות חישבנו את הקורלציות. מה שאנחנו מקבלים, ואף נראה ברגע מסוים, וכדי לראות את המיקום של המוקד, אתם רואים שיש לכם צו כזה, אבל במצבים נורמליים יש לנו פשוט ברדק אחד שלם של קורלציות. אוקיי, נעצור את הסרט, הנה יש לכם עוד קטע וכך הלאה. זה כן מראה לנו משהו מאוד יפה ברגע של ההתקף, אבל כרגע אנחנו לא מתעניינים בהתקף בהרצאה הזו, אלא להבין איך המוח עובד במצב הנורמלי. אוקיי, אתם רואים בהתקף הפעילות שווה קולת. אוקיי, זה מה שאנחנו עושים, ועכשיו השאלה היא איך אנחנו מפשטים את הדברים. איפה הפשטות מסתתרת? והרעיון כאן הוא רעיון שהוא מאוד מאוד, שני רעיונות מאוד מאוד פשוטים. כשאנחנו מסתכלים על הדבר הזה, מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים רשת של קורלציות שנראית כך. יכול להוריד את המסך? כשאנחנו רואים, אנחנו מסתכלים על המוח, אנחנו מסתכלים, יש לנו את האלקטרודות, ואנחנו מסתכלים על החישוב של הקורלציות בין כל האלקטרודות, ומה שאנחנו מקבלים, נניח 100 אלקטרודות, מקבלים שהחיבוריות זה משהו פחות או יותר כזה. עכשיו זה לא מפתיע אותנו, כי סך הכל אנחנו מקליטים מהמוח, והמוח הוא נורא נורא מסובך, וראיתם יש לנו כל מיני פעילויות, נבצע כל מיני משימות בכל מיני זמנים. אז זה מה שבעצם היינו מצפים אם היינו מסתכלים באופן נאיבי, וזה מה שהרופאים היום שמנתחים עושים. זה מה שהם מצפים. מצפים שבאופן רגיל שפעילות המוח יתראה איזה ברדק מסוים, ברגע האפילפסיה יהיה ברדק אחר, אבל עם איזשהו מרכז שלשם יש יותר קורלציות אולי, שזה הפוקוס. אבל אם אנחנו מניחים שבמוח כן יש פשטות, שכן הדברים איכשהו צריכים לעבוד יחד, אז איפה זה מסתדר? איך זה מסתדר? מה הרעיון פה? ואנחנו לוקחים רעיון, שמחה, אתה רוצה לעשות? כמו תמיד, את הדגמה? רעיון הוא מאוד פשוט. רק תן לי להגיד איזו מילה. כן. ואז זה רעיון, שמחה, הכין לנו הדגמה מאוד פשוטה. בואו נניח שיש לנו מרחב של 100 ממדים, אוקיי? זה מרחב 3 ממדים. נניח שיש לנו מרחב 100 ממדים, ויש לנו שם 100 כדורים כאלה, במרחב 100 ממדים, והם מסודרים בצורה מסודרת. זאת אומרת שהקורלציה של הפעילות בין זה לזה יש לה ערך מסוים, בין זה לזה ערך מסוים וכך הלאה, ויש לנו גם קורלציות מפה לפה, כך הלאה. עכשיו, מה שאנחנו עושים כשאנחנו מסתכלים
בצורה הזאת שהראיתי, אנחנו לוקחים את המרחב, המאה ממדים הזה, שאולי יש בו סדר מאוד מאוד פשוט, ועושים לו ככה. פשוט משטיחים אותו בצורה אקראית, על משטח דו-ממדי, שזה המשטח של המוח ששם אנחנו מקליטים. לא פלא שאנחנו רואים משהו שאין לו שום מבנה מסודר ואנחנו לא מסוגלים לפענח אותו. אפילו אם אנחנו ניקח את הדבר הזה, דבר פשוט כזה, מה? נסתיל אותו באיזשהו מצב, ותחשבו שאנחנו מדברים על 100 כדורים ב-100 ממדים, אוקיי? זווית אקראית, אנחנו נראה משהו שהוא מאוד מאוד מבורדק. אבל אם אנחנו מניחים שיש איזשהו סדר, אנחנו צריכים להסתכל במרחב הזה ולנסות למצוא כיוונים שהם הכיוונים של הסימטריה. זאת אומרת, טוב, פה זה קשה, אבל ננסה לעשות, למצוא כיוונים מסוימים שאלה הכיוונים של הסימטריה של המבנה שאנחנו מסתכלים עליו. בואו ניקח את זה, ויהיה יותר טוב. ביי? אוקיי? ואז אנחנו נוכל להתחיל לראות או לפענח מה קורה. אז זה הרעיון. הרעיון הוא שאולי, או אם יש משהו בדבר הזה שאנחנו מסתכלים עם הקורלציות, אנחנו חייבים קודם כל לעשות הרחבה של ממדים. הרחבה של ממדים, כי הדבר המסודר הוא פה במרחב 3 ממדים, ובמקרה שלנו ב-100 ממדים אנחנו מקליטים מהן אלקטרודות. אחר כך לסובב את זה בצורה כזאת שאנחנו נמצא את הכיוונים שהם הכיוונים של הסימטריה, ואז נעשה הטלה חזרה למספר ממדים קטן. מה שמצאנו שעשינו את זה, אני לא אכנס עכשיו למתמטיקה שבו אנחנו עושים, לקחנו אינגרידיאנט שהם אינגרידיאנטס שחלק פיתחנו וחלק קיימים, איך לעשות את זה? אני אעבור על זה במהירות הבזק רק שיהיה לך במצגת השקופיות. וכשאנחנו עושים את זה, אתם תראו לבד מה קורה או איך נראה את הפעילות של המוח. הטלנו על זה 3 ממדים. למה על 3 ממדים? פשוט מאוד, כי זה מה שאנחנו יכולים להציג. מסתבר שזה גם מה שמספיק. אתם רוצים לראות יותר פרטים, לא צריך להטיל על מרחב יותר ממדים, אלא יש מבנה היררכי שהמוח מסתדר, צריך לקחת חלק ואותו להטיל שוב על 3 ממדים וכך הלאה. אז בואו נלך מהר עכשיו ונראה איך אנחנו רואים. אז זה רגע של מתמטיקה. דיברנו על מטריצת קורלציות. בין כל שניים יש לנו מטריצה. הרעיון החדש הוא, שכמו שאמרתי לכם, שמטריצה של קורלציות, אם יש לנו N אלמנטים, זה כמו מרחב N ממדים. זה מרחב הקורלציות. זה מרחב שהצירים שלו, כלומר ציר אחד, זה הקורלציות של כל אחת מהאלקטרודות עם אלקטרודה אחת. ציר 2 זה הקורלציות של כל אחת מהאלקטרודות עם אלקטרודה 2. אחרי זה מרחב מופשט חדש. כפיזיקאים אנחנו רגילים לעשות את זה, להסתכל על מרחבים מופשטים. אז יש לנו מרחב גבוה, וזה דוגמה למשל. אם יש לנו את הסיגנלים האלה שהכנו, שחלק מהם מחזורים עם הזזת פאזה, חלק מהם אקראיים, אנחנו יכולים להסתכל על מרחב כזה N ממדים, נדלג על זה מהר, רק לראות לכם איך זה נראה במרחב. אוקיי, לקחנו את הדבר הזה, הסתכלנו על הקורלציות בין כל הסיגנלים, והטלנו את זה חזרה על מרחב 3 ממדים שבו מצאנו את הכיוונים הראשיים. יש שיטה שנקראת ה-principle value decomposition, או שיטות אחרות, שמה שאתם עושים, מסתכלים על המרחב הגדול הזה ומסתכלים את הכיוונים שבהם יש מקסימום שינוי שנותנים לכם מקסימום אינפורמציה. זאת הדרך שעושים את זה, ועכשיו, תתעלמו מכל הדברים האלה, זה למשל דוגמה למספר אוסילטורים, התשעה אוסילטורים שכולם מחזוריים עם הפרש פאזה. אתם עושים את החישוב הזה, אתם רואים שאתם מקבלים מבנים מאוד מאוד פשוטים. עכשיו השאלה הגדולה היא, אם אנחנו משתמשים באותה מתמטיקה, אותו רעיון, הולכים למוח האנושי, מה אנחנו מקבלים? נעשה גם את זה מהר. אוקיי, זה המוח האנושי. אז שוב, אני חוזר ואומר, זה מה שאנחנו מקליטים, בואו נתעלה את הנוסח רגע. זה המוח האנושי וזה מקרה אמיתי שראינו. המקרה שראינו קודם, ואנחנו מסתכלים,
בשני שלבים. אתם רואים, בין התקפים, בין התקפי אפילפסיה, שזו צריכה להיות הפעילות הנורמלית, אנחנו מחשבים את הקורלציות בין כל שתי אלקטרודות, ומציירים את זה על המוח. שימו לב שזה די דומה לציור הזה שעשיתי פה, פשוט קשקוש כזה. אנחנו שמים את הקורלציות מעל רמה מסוימת. זה מה שקורה בזמן התקף. עכשיו בואו נראה מה קורה כשאנחנו לוקחים את המידע הזה, שהוקלט ממוח אנושי, בלי ניקוי של רעשים ובלי כלום, עוברים למרחב של N ממדים, מוצאים את הכיוונים המרכזיים, ומצמצמים חזרה ממדים. די דומה למה שאנחנו עושים בפיזיקה, אם אתם חושבים, כדי להבין מה קורה. אנחנו עולים היום בסופר סטרינג, למשל, למרמד יותר גבוה, כדי להבין מה קורה במרחב הפשוט שלנו של שלושה ממדים פלוס זמן. זה מה שאתם רואים. עכשיו, אלה מכם, אתם רובכם לא ראיתם את הפעילות של המוח, אבל זה מה שאתם מקבלים מדבר כזה למרחב שלושה ממדים. אנחנו רואים שבעצם הפעילות מופיעה במבנים מאוד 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 פשוטים. שאתם רואים כאן זה בעצם חלק גדול מהאלקטרודות יושבות על משטח, או מניפולד בפיזיקה, משטח דו-ממדי, ויש עוד קבוצה שיושבת כאן בכיוון מונח למשטח הזה. הקלטות מאפילפסיה נותנות לנו משהו שהוא מאוד חזק. עכשיו אנחנו יכולים לבחון האם הסידור הפשוט הזה, זה האופן פעולה הרגיל של המוח. אנחנו יכולים לבדוק את זה. איך אנחנו יכולים לבדוק? אנחנו יכולים לבצע את אותה אנליזה בדיוק למקרה שיש לנו אפילפסיה בזמן התקף. מה שאנחנו מקבלים, רואים שהפשטות הזאת נעלמת, עדיין אנחנו לא מקבלים משהו רנדומי, אם היה לנו קורלציות רנדומית לחלוטין, היינו מקבלים כדור מלא, אנחנו מקבלים מעטפת של כדור עם איזשהו קו אחד מסוים, אבל המבנה היפה שהיה נשבר. זאת אומרת שאנחנו כן מקבלים בתוך המורכבות הזאת, מופיעים מבנים מאוד מאוד פשוטים. ההנחה הזאת, העובדה הזאת, יש לה הרבה משמעויות מבחינת יכולת דיאגנוסטיקה של אפילפסיה. עכשיו, במקרה הזה, כתוצאה מהמבנה המסוים והקשרים, קורלציות בין הקבוצה הזאת לקבוצה הזאת, יכולנו להבין שבמקרה הזה של אפילפסיה, הקבוצה הזו עובדת כאיניביטורית לפעולה של הקבוצה האחרת. זאת אומרת שהיא גורמת לכך, או אחראית שלא תהיה פעילות יתר, ובזמן אפילפסיה היא לא נותנת מספיק שליטה על הקבוצה הגדולה, ולכן יש אפילפסיה. מקרה כזה למשל, אם היו חותכים את האזור הזה כדי לנסות ולטפל באפילפסיה, זאת הייתה קטסטרופה. וקטסטרופות כאלה קורות כל הזמן בניתוחי אפילפסיה, בערך 40% מהניתוחים או יותר נכשלים. וחלק גדול מהם לא, נכשלים לא רק שהם לא עוזרים לתקן את הבעיה, אלא הם גורמים לבעיה יותר חמורה. אוקיי, בואו נמשיך הלאה. יש לנו עוד צורה של מדידות. כדי להראות שזה באמת דבר שהוא כללי, אני אראה לכם בקצרה, מפאת הזמן, ויש לאנשים שיעור אחר כך, עוד דוגמה של אנליזה שעושים מאוד מאוד פשוטה, כאשר אנחנו מקליטים את הפעילות על ידי FMRI. FMRI זה מכשיר שמפעיל שדה מגנטי מאוד מאוד חזק, מכניסים אתכם פנימה לתוך המכונת כביסה הזו, משהו כזה, קור אימים בפנים, המיטה הזאת היא מיטה של ניתוחים, שהיא מכשיר כולו והחדר והכל יחד עולה כמה מיליוני דולרים, המיטה הזאת זה מיטה של ממש עינויי שבק אולי, מכניסים אתכם פנימה עם אוזניות של $5, כך שהן לוחצות על האוזניים, ואז יש רעש היום, תוך כדי הפעולה של המגנט והקירור, קור אימים כדי לשמור על המגנט. בכל אופן אפשר לראות דברים די מעניינים, והם מקליטים את המוח. אנחנו הסתכלנו יחד עם תלמה הנדלר, שהיא אחראית על מערכת אימג'ינג שם, על לראות אם אנחנו יכולים למצוא דבר מאוד פשוט, פעולה מוטורית שפעם אחת מבצעת יד שמאל ופעם אחת מבצעת יד ימין. דבר נורא נורא פשוט. זוכרים עם המוח, עם ההמיספירה השמאלית, המספירה הימנית, פעילות וכך הלאה,
אנחנו עוד לא שם. אז החלטנו לעשות משהו ראשוני, הכי הכי פשוט שיכול להיות, לראות אם נקבל דברים מעניינים. אוקיי, אז מה שעושים, לוקחים את היד תוך המכשיר, נותנים לך הוראה להזיז אותה, ועוד פעם להזיז, בודקים את רמת הפעילות בכל אחד מהנקודות במוח, אתם רואים, את רמת הפעילות, לוקחים את אלה שהשינוי בפעילות בזמן הזזת היד הוא יותר גבוה, זה האזורים המוטוריים, ואז אנחנו מחשבים את הקורלציות בין כל ווקסל כזה לווקסל אחר, ומסתכלים, שוב, עושים את אותה פעולה שעולים למימד יותר גבוה, פה יש לנו לא 100, אלא אנחנו מקבלים כמה מאות של נקודות, עולים למרחב מאוד מאוד גבוה, מוצאים כיוונים ראשיים, מצמצמים אותם, ושוב, מה שאנחנו מקבלים, דברים מאוד מאוד פשוטים. אנחנו רואים עוד פיצ'ר שהוא מאוד מעניין, שאנחנו מקבלים שוב שמספרה אחת עכשיו, זה שתי מספרות, יושבת על משטח דו-ממדי, המספרה אחרת יושבת על קו שהוא מונח למשטח האחר. הדבר הזה קשור, זה שוב, אני לא יכול להיכנס לפרטים, לאיזו משתי המספרות היא המספרה הדומיננטית. אתם מיד יכולים לשאול מה קורה אם הבן אדם מזיז את יד ימין או את יד שמאל. אתם רואים אותו בן אדם שמזיז פעם את יד ימין ופעם את יד שמאל. פעם הפעילות מתחילה מהצד הזה ומתפשטת לכאן, הצבעים זה הזמנים של התחלת הפעילות. פעם אחרת היא מתחילה מכאן ומתפשטת לכאן, אבל בשני המקרים שאנחנו מסתכלים במרחב הזה, היחס של הקורלציות או של הקשרים בין שתי המספרות נשאר אותו דבר. זאת אומרת שאם אני לוקח בן אדם ימני, אני יכול לראות שבמרחב הזה שהוא מרחב אבסטרקטי, יש חוסר סימטריה בין המספרות לפעילות המוטורית. וחוסר הסימטריה הזה נשמר, לא משנה אם הוא לוקח את יד ימין או מפעיל את יד שמאל. אנחנו רואים עוד דברים, שאם אנחנו ניקח בן אדם שהוא שמאלי ולא ימני, החוסר סימטריה הזה התהפך. יש לנו עוד דוגמה, אפשר לראות עוד יותר דברים, למשל, זה דוגמה אופיינית. השיטה מאפשרת גם לראות אפקטים נוספים. למשל, זה מוח שהוא מוח יוצא דופן, זה לא המוח של איינשטיין, המוח של איינשטיין לא יכולנו לעשות לו את האנליזה, אבל אתם רואים שזה דבר שהוא די דומה למצב הזה, אבל יש פה מבנה הרבה הרבה יותר יפה, הרבה הרבה יותר מרשים. זה לא מפוזר סתם, והבן אדם שזה המוח שלו, כנראה היה יותר טוב מאיינשטיין בנושאים מוטוריים של קורדינציה. רואים את הצורה הזאת, אז ניחוש מה הבן אדם הזה עושה? אולי הוא אפילו בקל, אבל אני לא רואה אותו. הוא עזר לעשות את האנליזה הזאת. מה? אומן. אומן. זה מוטורי. לא... מה? וואו. לא חשבנו, אפשר להציע לאגד לעשות ניסויים על נהגים באגד. אני חושב שהיכולות, הכישורים של נהגים באגד הם יותר איך להיכנס לתנועה כשאי אפשר, מאשר איך לעשות קורדינציה. אבל זה, למה זהו טייס בחיל האוויר הישראלי? אם הוא פה, אז אני עברתי את התמונה מהר. לא תמיד האנליזה עובדת, יש לנו מוח אחר פה, שבמקרה הזה, להבדיל מכל המוחות האחרים, האנליזה לא עובדה. כי פה אנחנו מקבלים שני קלאסטרים כאלה במרחב הקורלציות, ואם אנחנו מסתכלים עליהם, זה לא כמו במקרה הזה שאחד שייך למספרה אחת והשני למספרה אחרת, אבל במקרה הזה גם הקלאסטר הזה האדום מפוזר על כל הצדדים וגם הכחול מפוזר על כל הצדדים, כך שהדוגמה הפשוטה שעשינו לא עובדת, זה לרוע מזל המוח של המרצה. כך שאתם צריכים לקחת את כל מה שאמרתי, די בספקנות. זה היה לנו מוח אחד שלא עבד כמו שצריך, שאנחנו מנסים להבין למה. מה? כן, סונדלר הולך יחף. מה המשמעות? מה הקשר בין זה שעשיתי, הראיתי לכם, הרי מה הראיתי לכם? אתם יכולים לצאת החוצה ולחשוב, רגע, מה הוא הראה לנו? מה, סיפר לנו המון סיפורים, הראה לנו שעשויים זה, אחר כך הראה לנו בקצרה, קצת ריקורדינג מהמוח של אפילפסיה, לא הראיתי לכם 50 חולים וכל אחד את המוח שלו והמבנה, ואחר כך הראיתי לכם קצת תמונות מ-FMRI, ואז אני בא ואומר לכם, לקראת שאתם הולכים, זה אומר שהמוח שלנו חושב בהולוגרמות.
אז זה נשמע כמו קשקוש בלי שום צידוק. אז יש מאחורי זה הרבה הרבה מתמטיקה כדי להסביר את המתמטיקה, אבל למה? אם אנחנו עושים דבר כזה, זה אומר שהמוח חושב בהולוגרמות. אנחנו צריכים להבין שני דברים. א', מה הכוונה בהולוגרמות? הכוונה בהולוגרמות, כשאנחנו מסתכלים הולוגרמה ביתית, זה שיש לנו דמות בשלושה ממדים, אנחנו לוקחים מקור לייזר, ומקור הלייזר הזה בסופו של דבר עושה לנו אינטרפרנציה על המשטח, ויש לנו משטח שמה יש שם? משטח הצילום. יש לנו בעצם את המידע מקודד באיזו צורה? הוא מקודד בצורה דו-ממדית וצורה של אינטרפרנציה, אם אתם רוצים כמו קורלציות. למה קראו לו הולוגרמות הולוגרמות? זה בא משתי מילים, מהולו, שלם, וגרמה, שזה מידע, כמו טלגרמה, שזה משהו ששולחים. אז למה אנחנו משתמשים במושג של הולוגרמה? אנחנו אומרים דבר כזה. אם באמת, ואנחנו חושבים שזה הוכחה, וזו הצורה שפיזיקאים עושים, רופאים לא מקבלים את זה. שאם אנחנו לוקחים הרבה מקרים של אנשים, מקליטים להם את המוח, עושים את הקורלציות, עוברים למרחב גבוה, מסובבים אותו ומוצאים דברים כאלה פשוטים, זה מוכיח לנו שבאמת הדברים מאורגנים בצורה פשוטה, במרחב מופשט יותר גבוה. מה שאנחנו רואים זה projection, הטלה על משטח דו-ממדי או על משטח תלת-ממדי. אבל בעצם, כשאנחנו מסתכלים על העולם, הדברים נשמרים במרחב יותר גבוה, וזה אומר שבעצם, כשאנחנו חושבים על דמות, חושבים על דברים אחרים, מה שאנחנו עושים, אנחנו משתמשים במידע ששמור בצורה של קורלציות, ועושים לו פענוח חזרה. Okay? זה הרעיון של להגיד שהדברים זה הולוגרמות. אנחנו חושבים בהולוגרמות. פעם שאנחנו חושבים או מניחים שאנחנו חושבים באמת בהולוגרמות, יש לנו עוד דבר שעוזר לנו להסביר הרבה דברים מבחינת המוח. בואו נניח שאנחנו חושבים בהולוגרמות. יש לנו רשת ומרחב כזה ענק. אם יש לנו רשת של N נוירונים, מספר או כמות המידע שאנחנו יכולים לאגור, אם אנחנו חושבים שהיא נאגרת במרחב הקורלציות, היא אין עצרת. בצורה הרגילה שחושבים על אגירת המידע, אתם יכולים לאגור משהו שהוא הפרופורציוני, פרקציה של N בריבוע. אתם יכולים לאגור מידע ברמה או בכמות של N עצרת, שזה הרבה הרבה יותר גדול. אבל יש יותר מזה. תזכרו את השעשועים שהראיתי לכם בהתחלה. כאשר אנחנו לוקחים הולוגרמה ומחלקים אותה לשתיים, לוקחים את לוח הצילום ומחלקים אותו לשתיים, מה אנחנו מקבלים ואז מפעילים לייזר? כל אחד מהחצאים של לוח הצילום נותן לנו את התמונה כולה. אלא ברזולוציה יותר קטנה. ואם אנחנו ניקח את הלוח הזה, החצי, ונחלק שוב, הוא שוב ייתן לנו את התמונה כולה. אם באמת אנחנו חושבים בהולוגרמות, זה אומר שקל לנו להבין איך נעשה זיכרון אסוציאטיבי. כי כדי לקבל זיכרון אסוציאטיבי, אתם יכולים להאיר במרכאות, רק אזור קטן מלוח הצילום, לראות מה הדמות, ואם זה נראה לכם הדמות הנכונה, אתם יכולים להאיר אזור יותר גדול ויותר גדול. אם אנחנו חושבים בהולוגרמות, ולא היה לי זמן להיכנס לזה, אנחנו יכולים לעשות עוד דברים. אנחנו יכולים להבין חלק מהדברים, איך אנחנו משתמשים או איך זה קשור ליצירתיות. מה הכוונה? נניח שאנחנו רוצים לראות איך שתי דמויות השתלבו יחד. אתם יכולים להכין שתי הולוגרמות של שתי הדמויות, לעשות להם סופרפוזישן ולקבל משהו חדש. זה לא משהו חדש, זה פשוט חיבור של שתי הדמויות, כמו שהייתם לוקחים תמונה ותמונה ומחברים, אלא זה באמת משהו חדש, שזה פיוז'ן של שתי התמונות. אוקיי, נניח שכל זה טוב ויפה. יש עוד דבר, שזה דבר מאוד חשוב, וזה הזכרתי, שניתן לאחסן מספר רב של הולוגרמות על אותו משטח צילום אחד. אנחנו עושים גם מחקר ברשתות נוירונים, שאנחנו מראים שיש לנו צורות שונות של פעולה של הרשת בצורה כזאת. אוקיי, זה העיקרון ההולוגרמי. אבל, אין לי זמן לדבר על היקום ההולוגרמי, אבל אם זה באמת כך, אז אתם שואלים את עצמכם, רגע, מה זה הקשקוש הזה? מה זאת אומרת שאנחנו עושים הולוגרמות? אין לנו לייזר במוח,
אין לנו משטח צילום במוח, אז איך זה יכול להיות? ופה בא הדבר הנוסף, וזה מחבר חזרה, נתנצל לתלמידים שצריכים לעזוב. הדבר החדש הוא שחסר לנו אלמנט נוסף. וכמו שחסר לנו אלמנטים במוח, מה שאני מציע שזה חזרה לתאי הגליה שאמרתי לכם. שזה בעצם, זה לא צבע שחור, לכן זה לא missing dark CPU, זה missing gray CPU, וזה תאי הגליה. והרעיון הוא שבעצם תאי הגליה משמשים לשתי מטרות. מטרה אחת זה שהמידע נשמר לא בנוירונים, לא בפעילות של הנוירונים, רק מידע לזמן קצר נשמר שם, מידע לזמן ארוך נשמר בתאי הגליה שמייצרים מעין משטח במוח, והאופן שבו זה מקודד ואחר כך משוחזר, זה על ידי כך שהתאים האלה יכולים לייצר גלים כימיים שהם מאפשרים לנו את האלמנט הנוסף. סוף סוף גילו את זה, זה מאמר ב-Scientific American, זו תמונה של תאי גליה שהזכרתי לכם. שוב, התאי גליה שיושבים, אנחנו יודעים שעכשיו תאי הגליה שולטים גם על רמת הפעילות של כל נוירון, גם על חוזק החיבורים ביניהם. סוג אחר של תאי גליה אחראים על יצירה של חיבורים חדשים, הם מחסלים חיבורים קיימים שלא צריך, וכך הלאה. ולסיום, דוגמה של נוירון האדום עם כל תאי הגליה, חזרה למוח של איינשטיין, מה סודו של המוח של איינשטיין? הרבה אנשים טענו טענות שונות, אני אוהב את הטענה הזאת, מהסיבה הברורה, שהיו לו יותר תאי גליה, ובייחוד היו לו יותר תאי גליה באזור שנקרא פיר פארט של המוח, שהוא מחבר בין שתי המספרות. האזור הזה היה הרבה יותר גדול מאזור של אנשים רגילים. האזור הזה יש לו אסימטריה בין שני הצדדים. אצל גברים הצד השמאלי יותר מפותח, קשור להמיספירה השמאלית, יותר גדול, לא אמרתי יותר מפותח, להמיספירה השמאלית, שהיא אחראית על עיבוד אנליטי, מאשר הצד הימני. אצל נשים בדרך כלל החלק הימני יותר גדול יחסית לחלק השמאלי. אצל איינשטיין אותו חיבור היה הרבה הרבה יותר גדול מאשר אצל אנשים רגילים. חוסר הסימטרי היה כזה כמו אצל נשים. בהמיספירה הימנית הוא היה יותר מפותח או יותר גדול יחסית להמיספירה השמאלית, אבל גם בהמיספירה השמאלית הוא היה יותר גדול מאשר במוח רגיל של אנשים, למרות שהמוח שלו באופן כללי, אין לי מושג איך ידעו להגיד את זה, ככה שהוציא את המוח, והמוח היה בפורמלין וכך הלאה, יכול להיות שהוא יצטמק, יכול להיות שהמשקל השתנה, אבל טוענים שהמוח באופן כללי היה יותר קטן ממוח של אנשים רגילים. אז זה סודו של איינשטיין, ואם חזרנו חזרה, אז אם כבר לנשים יש יותר סיכוי כיום להיות איינשטיין מאשר לגברים, אלא אם הם יעברו את המחסומים שהחברה מטילה עליהם. סיכום, אז דיברנו על הפשטות שבמורכבות, הפן הנוסף של המוח, עיבוד מידע דיגיטלי ואנלוגי, העיקרון ההולוגרפי, וכל זה יחד אומר שבעצם המחשב, המוח שלנו הוא יותר ממחשב. היום יש לנו הרצה לסרטים כאלה של רובוטים פשוטים שרצים. זה סרט של אמיר איילי מזואולוגיה. אתם תחליטו לבד אם אלה יותר אינטליגנטיים מאשר אלה. תודה. טוב, יש...